חברים, יש פה לקוחה, קשו אליה בבקשה. אני לא הולך, עזוב אותי. אריב, תלך, נו. אין לי כוח לתת לה, תראה. אחי, עזוב, נו, יש מגזר רוסי, בדוק שבור, אין לה כרטיסי אשראי בדוק, רק עם הוראת קבע. לך, אל תניח הנחות, לך, תראה, אולי יצליח המזל היום. מה נשמע? בסדר. נעים מאוד, אני אביב. איך קוראים לך? מורן. נעים מאוד. מה, אני רוצה שתגיד לגבי הטריפל שלנו, את רוצה? כן, כבר ויררתי ב-200 שקל, אני רוצה 5 ממרים. אבל יש לך אשראי? כי אפשר בהוראת קבע. וואלה, לא חשבתי שיש לך אשראי. למה? מה אני נראית? יאללה, מגזר הרוסי, היינו בטוחים שאנחנו מתערבים, בכלל לבוא, לא מרוקאית. לבוא. עוד ביזנס, בוא'נה, יש לך ארגזים, אה? כן. עוד מכירות שלום, מדבר צור מצוות עידן. לא, זה לא מולי אדוני, תמתין, זה מול השירות. יאללה, רק שיחות שירות פה. צור, מה קורה אח שלי? בסדר קובי, מה העניינים? הכל בסדר? כן, רק שיחות וואלה, אח שירות שלי, אני מקבל. אתה לא מאמין עכשיו מה אחמשיה אמרה. מה אחמשיה? אתה לא מבין, אח שלי. יש עכשיו פעילות הנאה, מי שעושה הכי הרבה טריפלים היום אחי מקבל אייפון 6 פלוס. באמת? בא לך הזמן, מה אתה אומר אחי? תראה, חדש אחי. בוא'נה, אני חייב למחור. יאללה אחי, יאללה, בהצלחה נשמה. עוד מכירות שלום, מדבר צור מצוות עידן. כן אדוני, מה שלומך? בסדר, היום יש לי מבצע להציע לך ב-200 שקלים, טריפל. וואי אחי, איזה קור פה. בטח קור, תראה איך אתה לרוש, תראה, שריג עם חורים, מה זה מעיד על זה? אחי, זה ארמני, זה 1,000 שקל, מה יש לך? זה מגנט בחורות. תראה 1,000 שקל, תראה, אני מפוקס 50 שקל, אני בשביל בחורות לא יקפה אחי, איזה יופי. תראה את זאת שבאה, תראה עכשיו היא באה אליי בטוח. בגלל הז'קט. מה קורה, אחי? חברה שלי שמה לך עין, היא רוצה את הטלפון. בטח ממי, תרשמי. do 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 do